אמרנו אי אפשר לצאת לפרויקט בלי להתחבר לדמותו של מאיר הר ציון, ויצאנו לפגוש כמה לוחמים. הראשון שבהם היה טרזן, דוד בן עוזיאל, תכף נציג אותו באופן פרטני. לאחר מכן נסענו לקאצ'ה, אותו נפגוש בסיור השלישי בסדרה בעקבות הפעולה המיוחדת של כפפות משי מ-ל"ה עד לחברון. ולסיום היום קפצנו לחווה לפגוש את משה ואת החווה עצמה. אמנם לבית קברות לא הספקנו להגיע, אבל את הילדים שלי לקחתי אחרי כמה שבועות. כשהגענו לביתו של טרזן הבנו שהבחור לא נס ליחו, כוחו היה במתניו, הוא עדיין בתעלות נלחם יחד עם מאיר. אני חייב להגיד לך טרז, בנסוף היום הזה חזרנו המומים הביתה, אמרנו הבן אדם לא רק שירת ביחידה 101 ואחרי זה המשיך לגדודים של צה"ל, השתחררת בדרגת סגן אלוף ואחר מכן היה פעיל במוסד, מי שמכיר את כל פעילות המוסד של דוד באפריקה, פעילות מרשימה בפני עצמה, ולא נס ליחו, מרצה עד היום לחיילים ולקורסים מיוחדים בצבא. אז באמת לכבוד הוא לנו לזמן אותך לדבר איתנו. טרזן, בבקשה. מדבר על משטרת רווה. אני הייתי מפקד מחלקה בפלוגה א' המהוללת של הר ציון. כן, צריך. עם הגילד, אני צרוד. הייתי מפקד מחלקה בפלוגה של הר ציון. פלוגה א' של הר ציון זכתה לקבל את הכינוי א' המהוללת על ידי חיילי הגדוד עצמו. ולזכות לקבל את הכינוי הזה, את התואר הזה, זה לא פשוט. כפר עדנה, אם היינו תוקפים את הכפר, התפללת היום, תגיד לי, מה זה? הייתי צריך לדבר ככה. אני רוצה לומר לכם, מה דיברנו בין החיילים? עכשיו תן לו את המערכת הקטנה שלך, זה יתן לו את המדון ואתה יתן לו את המיקרופון הקטן. יהיה בשקט. נוגע א' הייתה בתצפית בקו, ואנחנו צפינו במשך שבועיים על משטרת רווה וידענו שתהיה פעולה. אבל כשהייתה הפעולה, כשהייתה הפעולה, אנחנו כבר, זאת אומרת, די ידענו לזהות, כשחולקו המשימות, ידענו איך הדברים נראים. אוקיי, עכשיו, שומעים? אני השתתפתי בפעולת קיביה. ומה שלא רצתה ממשלת ישראל שיקרה זה קיביה שנייה, וכיוון שאנחנו סיירנו ליד הכפר עדנה וחטפנו לא מעט מהם, ידענו אנחנו מתקרבים לכפר הזה נחטוף באיזושהי צורה, וצברנו איבה כלפי הכפר. וכאשר התחלנו לטפס על הכפר הזה אמרנו בינינו לבין החיילים, הלילה הזה הם יחטפו מה שלא קיבלו כל החיים שלהם. ואני מוכרח לומר שטוב שקיבלו את עצמי. משימה שמחה, שעות הגדוד יוצא. אני רוצה להקדיש יותר זמן על הצד של הפיקוד של המפקדים, של האיכות של המפקדים. התפקיד שלי היה לתאר את התעלות, ורצנו בתוך התעלות שאני מחפש להתעכב עם מישהו משם,
הסמל המחלקה שלי, הגעתי בגל, אני מתפקד על אף העמית פישטן, שואל אותי, תגיד, אתה ראית את זה שירה לך? אמרת לו, לא. אז הוא אומר, זה לא משנה, יצאתי וחיסלתי אותו. רמת החיילות הייתה דמיונית, אבל איך מגיעים את זה? אני לא ידעתי כתוצאה מכל המעבר הכל כך חד הזה, הפקודה להתמחקה שלי נתתי כשנשאים לך בסעיף, ואני עומד ומדברת בחושך, מי עושה מה, מי עם איזה צער. ולא ידעתי שיש כוחות מצפון למשטרה שפועלים. והסמג"ד, מרסל טוביאס, אחרי התעלות, אומר לי כמה חודשים וצפה לכיוון צפון. הוא אומר, אם יגיעו החיילים שלנו, אז אני עוד יכול לגמור בהם, בהנחה של ילדים. אבל כיוון שאני סופר עד 100, אז לא הייתי פוגע בהם. אבל רק לתת לכם תחושה שבבהילות הזאת שהייתה, קודם כל המבצע בוצע. בואו ניקח אתכם רגע אחורנית. השנים האלה שמדברים בהם, 53 ו-54, 56, שנות פעולות הגמול, צה"ל הוא צבא, איך אני אגיד את זה, בהתארגנות. זה נכון לומר, אפשר להגיד הססן, אבל אני לא מאשים את הצבא. אני לא מאשים אף פעם חיילים. אם אני מאשים, אני תמיד מאשים את המפקדים, אף פעם לא את החיילים עצמם. מי שנותן כיוון זה מפקדים, לא חיילים. אבל נעבור לסדר היום, יש קליטה גדולה וכל השאר, ומי שתמיד קובע את הטון זה הערבים. מי שמנחית ומנחה. ההסתננות בשנות ה-50 היא בעצם קבעה לצה"ל את צורת ההתארגנות שלו. יכלו לשבת במטה הכללי ולחשוב על מבנה החטיבות והאוגדות, זה לא יעזור כלום. יש הסתננות מירדן ומהרצועה, ומצומת מסמיע לבאר שבע נוסעים ביום בשיירות, באור היום, רק תבינו. ולכן, כשצה"ל הגדול, עם כל מה שהיה בו, הוא לא מסוגל להגיב, ואני לא מגלה פה שום דבר חדש. אז בעצם מה עושים? אז הפתרון, האילוץ, זה לקום ולהקים יחידה מיוחדת, שלא משנה המספר כרגע, אבל תמנה 50 איש, והייעוד שלה יהיה לבצע פעולות תגובה. שוב, קחו בחשבון מה שאמרתי קודם, אתה יכול למצוא אנשים מצוינים, ימצא מפקד שיהיה מסוגל להנהיג את האנשים האלה, שיהיה מסוגל לתת כיוון, אחרת לא עשית שום דבר. לפני 101 הוקמה סיירת 30 בנחל, והמפקדים, כולל אלוף פיקוד דרום מסוים שהיה, אמרו להם, רדו מהמסעית, תתחילו לזחול. נו, כמה זוחלים? לאן זה מביא אותך? ואיש לא התעסק יותר, והיחידה הזאת פוזרה. וכשבאו לדיין להגיד לו, צריך להקים יחידה מיוחדת, הוא אמר לו, כבר הייתה יחידה מיוחדת, וזה לא הוכיח את עצמו. ולכן, כשאריק שרון מונה, ושוב, אני נוהג לומר, הזמינו אותי לקריית ארבע, וכשהזכרתי את השם של אריק שרון, ראיתי את האקדחים נשלפים. אז אמרתי, חבר'ה, אני מדבר על אריק כאיש צבא ולא כאיש פוליטי, תשלפו, תוציאו את הכדורים מהזו. מגיע רב סרן שמנמן, ובפגישה הראשונה, ההחלטיות הזו, אני לא שמעתי אותה לפני כן בשירות בנחל, את המילה ביצוע משימה לא שמעתי קודם לכן. המילה משימה לא בלקסיקון של צה"ל. הוא מופיע אריק, את הטון שלו אתם יודעים, הוא לא צריך לצעוק, מספיק שהוא אומר בטון שהוא אומר. ואנחנו יושבים ב-101, חבורת אנשים בגדים אזרחיים, והוא מסביר מה הוא רוצה. וזה חודר לך לנשמה, מה שהוא רוצה. והוא מסביר לך מאוד פשוט. מבצעים. אל תחזרו בלי לבצע. ובמשפט, שני משפטים, הבנת מה שהוא רוצה. ועכשיו, דבר נוסף. אצל אריק הדרגה על הכתף לא עושה שום רושם. אתה יכול להיות סגן, אר ציון סמל, אר ציון יקבל פיקוד, ולא הסגן. כיוון שאצל אריק היכולת שלך ולא הדרגה שלך. ואף אחד, היו כמה קצינים בדרגת סגן,
איש לא קם לבוא ולומר לארג רגע אחד, אני סגן, מדוע סמל מקבל פיקוד? כי הם הבינו בדיוק, הבינו את הגישה. מה שחשוב לומר, ושאלו אותי, הגעת לגיל 84, אתה יכול לסכם במשפט או במילה את התובנות שלך? אמרתי כן, אני יכול במילה ובשתי מילים. דמות המפקד, דמות המנהל והמנהיג, המנהיגות. סיכמתי את הכל, כי ברגע שאתה מסוגל לתת השראה לאנשים, ואריק שרון בסגנון שלו, הוא נתן השראה, ואני מתנצל שהעברית שלי לא כל כך טובה להסביר את מה שאני אומר. כשאריק שרון שולח אותך לבצע, ותבינו, 1953 בצהל מכשיר קשר הקל ביותר שוקל 10 קילו, והוא טוב לטווח של אולי 10 קילומטרים אם אין ניסוך. אז 5 אנשים לא סוחבים 10 קילו של מכשיר שבעצם לא יסייע לך. חוץ מזה, למי תתקשר? לאריק? הוא לא יכול לחלץ אותך, כי אין חילוץ. אז הולכים בלי קשר ובלי חילוץ, כי אין את זה. ובאיזושהי הרצאה קפץ מישהו לא חכם, והוא אומר לי, אני חושב שאריק שרון היה ממש אדם לא אחראי. מה קרה? הוא שלח אתכם בלי חילוץ ובלי קשר. אז אמרתי לו, אוקיי, אריק שרון לא המפקד, אתה המפקד, השנה היא 53, אתה מבצע או לא מבצע? אז הוא שתק. תמיד הכי קל זה להעביר ביקורת, כשאתה אחראי, אז אל תקפצו עכשיו, חבר קפץ על ביבי, הוא לא דוד שלי. ואז אמרתי לו, אין לו חוט שדרה, ואין לו, ואין לו, ואין לו, והוא מבוהל והכל. מי נותן אישור לחיל האוויר להפציץ? אני אומר לו, ביבי, נכון? אני אומר, כן. אמרתי, נו. אז אני לוקח את זה כדוגמה חיה מאוד עכשיו, כדי להבין שכשאתה מעביר ביקורת, אז תהיה גם, איך נאמר, מאוזן. אריק שרון, אני אומר את זה לכל מי שרוצה לשמוע, אריק שרון זה האיש שנתן את הכיוון לצהל, ואז הוא ידע לבחור את האנשים שהם יזיזו את הדברים, ומגיע הר ציון. והר ציון, אני אמרתי את זה באיזושהי הרצאה, שדיברת איתו וחייכת וצחקת, הרגשת, זו תחושה שצריך להבין אותה. אתה לא, אין תפיחה על הכתף, אתה יכול לתת תפיחה על הכתף, משהו בו מעל. הוא לא נותן לך תחושה שאני מעליך, שאני נעלה, שאני כזה, לא. אבל גם כשהוא דיבר איתך על דברים אחרים וחייך, ממוקד, הוא ממוקד כל הזמן. כשאני מתפעל, אני שותק, אני מסתכל כולי נדהם, הר ציון, וואו, ואני עומד לידו, אנחנו רואים נוף אדיר, מה, אתה לא, אתה לא, אמרתי לו, אני עושה את זה בשקט, והוא רצה לשמוע אותי צורח למראה שראינו. כשאתה הולך אחרי מפקד, ושוב אני אומר, דרגה לחלוטין חסרת משמעות, ואתה מבין שהאיש הזה קורא את הלילה, חש את הלילה, זאת המילה. לפני שהבנת מה קורה, הר ציון כבר ראה את הערבי עם החמור מרחק של איזה 70 מטר קדימה. וכשהוא יורד פתאום, אתה לא מבין למה הוא יורד, אז הוא כבר ראה. ומה שהוא כותב בספר שלו, זה מדהים אותי. מעולם הוא לא נתן לזה ביטוי בפני החיילים, על ספקות. התחושות שלי, אני עייף, הר ציון לא יכול להיות עייף, כי מעולם לא ראית, לא שמעת ולא ראית ולא חשת, אין דבר כזה. זה בולדוזר שתמיד מושך קדימה, והדבר הכי פנטסטי בדבר הזה, אחריו אני הולך בלילה, אני לא צריך להתאמץ, אני יכול ללכת עם עיניים עצומות, פשוט כך, הר ציון יביא אותי בדיוק למטרה, בדיוק לדלת של המקום, ואנחנו נבצע בדיוק לפי התוכנית. תחושה כשמפקד
משרה עליך את התחושה הזאת. אין למעלה מזה. שאלו אותי אנשים, תגיד, שאלו אותי גם ככה לסובב את הסכין, תגיד, אריק יצא לפעולות? אז אמרתי, בואו נגיד לכם משהו. אנחנו הסתכלנו על אריק כמצבי, לא רב סרן. ואנחנו אמרנו, אריק יכול ללכת עם חולצת טריקו בלי דרגות בכלל. חולצה לבנה, כל השירות שלו. מבחינתנו הוא מצבי. לא חשוב מה הדרגה שלו. מוטה גור, אני רוצה לקרוא לכם כאן, סרן מוטה גור, בואו תראו, ב-1955, 54, סוף 54-5, מגיעים שלושה סרנים, מוטה, דני מט, רפול, שלושתם בוגרי מלחמת העצמאות, שירות מכובד מאוד לשלושתם, והם רוצים להתקבל ליחידה הפעילה בצה"ל, שזה גדוד 890. ואריק שרון, השירות שלהם לא מספיק לו. השירות שלהם, מוטה משרת בשואלי שמשון, בגדוד התשיעי של הפלמ"ח, רפול בפלמ"ח, לוחם בירושלים, הסיפור ידוע בסן סימון, דני מט, נדמה לי שבגוש עציון, בשיניים של אבטה נצרב של אריה, מהרימונים, ועצר שם ההתקפה. לאריק זה לא מספיק. ומה שמוטה כותב, לעברם הקרבי של מפקדים וחיילים מחוץ ליחידה, לא ייחס אריק כמעט כל חשיבות. שיטת הפיקוד והלחימה שאותה רצה לפתח נבדלה מזו שהייתה מקובלת אותה עת בצה"ל. הוא רצה בפעולות הגמול בוצעו על ידי כוחות קטנים יחסית, כמעט ללא סיוע, ושוב בלטה בהן חשיבות השאיפה לבוא במגע בלתי אמצעי עם האויב ולפגוע בו. במבצעים אלה ללא שיתוף כוחות שריון וארטילריה, שהכרעה בהם הושגה בקרב פנים אל פנים. חייבים כל המפקדים להימצא בראש כוחותיהם. ואצל אריק, ומוטה כותב את זה, בסולם הערכים הקרביים של אריק הייתה הסתערות השלב העליון. החסימה, ההבטחה והעתודה חשובים גם הם, אך ההסתערות מעל הכל. הבינותי שבאווירה כזאת אין ברירה אלא להיכנס למרוץ. מה הוא מתכוון? אתה רוצה לקבל שאני אתן לך לבצע, מוטה גור? אז כשאני אראה שהחיילים שלך מסוגלים לבצע, אני אתן לך לבצע. החיילים למטה, מלמטה, דוחפים כלפי למעלה, כלפי הסגל. אריק יושב מלמעלה. אומרת, הקצינים לחוצים מכל כיוון. תביאו את החיילים שלכם לרמה שאני אתן לכם לבצע. זאת לא העניין של ההישגיות. ככה הגדוד הזה פועל, ומוטה כותב עוד דבר מעניין. זכות הקיום בגדוד ניתנה למי שמסוגל לבצע. לכל היתר לא נודעה כל חשיבות. ערכם של הפרט ושל הכלל נבחן באופן חד משמעי וללא שום פשרה אפשרית בנכונות וביכולת לבצע. אם אתה בתחבורה, אם אתה נהג, הבנו. אבל אם אתה לוחם, זה המדד. הקצין יימדד על ידי החיילים, ברגע שהחיילים יגידו, אני לא הולך אחריו, אז אתה מוזז הצידה. אין קבנים, אין עם מי לדבר. זהו, זה חד. דבר נוסף שהוא מאוד מעניין. אני טעון הוכחה, מוטה כותב. אם יצאת לפעולה ולא ביצעת, ויש סיבות שלא ביצעת, בלילה השני, בלילה הבא, אתה הולך ואתה מבצע. וזה קרה בחוליה שאני הייתי. מפקד החוליה, איש נהלל, נשלחנו לבית חורון תחתון. בית חורון תחתון, בין תחתון לעליון, יש פעולה של הלגיון. וכמובן, אין קשר ואין כלום. אנחנו נכנסים לבית חורון תחתון, זה כפר גבול, שומרים חמושים, ואנחנו לא יודעים שבמרכז, במרכז הכפר, יש גדר הכביש. אתם יודעים מה זה גדר הכביש? זהו, הכנסת את הרגל, אתה שם. מפקד החוליה, שם. הכניס רגל, הוא לא יוצא. ואנחנו ארבעה מסביבו, אז מה, אנחנו לא מדברים בינינו, כל אחד בפינה אחרת. אז מה יקרה עכשיו?
עד הכדור האחרון, נחסל את כל הכפר. יש שם חדר 8 מטרים ממפקד החוליה ושני ערבים בפנים עם נורת נפט. והוא מנסה להיחלץ, יש שם קופסאות שימורים ריקות, משמיע רעש, שני ערבים יוצאים, עומדים ומסתכלים לכיוון שלו, אני לא אומר עליו, אבל זה הכיוון שלו, הוא כחייל ותיק מלחמת העצמאות, לא זז, נשאר לעמוד. אנחנו רואים את זה, הם לא רואים אותו. כי עד שהעיניים מתרגלות מאור לחושך, הם חזרו והוא הצליח להיחלץ. לעבור לבית חורון עליון, אנחנו רוצים לעבור באזור מואר. הוא החליט שלא, וחזרנו. נשלחנו בלילה הבא שוב, וביצענו. ומוטה נשלח עם הקצינים שלו לסיור בערבה, והוא לא מגיע. והוא כותב, וזה יפה מצידו שהוא כך כותב, על הניווט שלו. זה מעניין, כי לימים הוא רמטכ"ל. ליבי היה כבד, משימת הסיור הראשונה מעבר לגבול אשר הוטלה עליי לא בוצעה. ביזיון, כיצד אתייצא בפני החבר'ה ומה יחשוב אריק? כל הדרך חזרה וכרסמה אותי הבושה, איוולת שכזאת, לא למדתי היטב את אזור היד ותהיתי בניווט. בגדוד הרי אין דבר חשוב מדבקות במטרה או ביצוע המשימה. ואז מה שהוא כותב, וזה נפלא, לבצע את הסיור שנית. אריק הטיל עליי לבצע את הסיור שנית ביום שישי הבא, אלא שהפעם צירף אליי את מפקד פלוגה א' סופפו. אף שלא אמר לי זאת, הבינותי שעמדתי בפיקוח. זה מה שקורה לסרנים, בוגרי מלחמת העצמאות. כלומר, אני, אריק שרון, הולך פה לבנות משהו אחר לחלוטין. אני לא חושב שאריק ראה שהולך לבנות את צהל. אבל אריק והר ציון, שדיברנו על הר ציון, אני רוצה ברשותכם קצת מהתכונות שלו. מה זה קצת? ספר שלם. אבל אני אעשה את זה. כן, כתבתי כאן ככה, הייתה לי הזכות לשרת תחת פיקודו. כל מה שאומר הוא מתוך תצפית אישית. קבע רף ביצוע גבוה מאוד. אם אריק דרש ביצוע ודרש לפתח יכולות, הר ציון העלה את הרף שאריק רצה. מי שקבע בעצם את הרף, אריק יכול היה לומר מה אני רוצה שיקרה. מי שבפועל קבע את הרף זה הר ציון. אימן את חייליו כפול מכל פלוגה אחרת, וזכה שפלוגה שלו א' תכונה בפי כל חיילי הגדוד א' המעוללת. אני אספר לכם אפיזודה שתבינו מי זה הר ציון. אחד מחיילי הפלוגה התחתן, ויש אימון, ומאיר אומר, רגע, אבל יש אימון, והחיילים לא רוצים את האימון הזה. אז אומרים לו, מאיר, בוא נלך לחתונה, ממילא צריך לבוא, והחליטו להשקות אותו משקה חריף, הוא לא ידע לשתות. אז ניתן לו לשתות, הוא ירדם. ואז אנחנו השניים, אתה נרדמת. והוא באמת קצת שתה. יוצאים החוצה, נעצרים, והוא אומר 10 דקות מנוחה, וזה היה 20 דקות. והחניך התורן סיפר לי, הוא אומר, אוי, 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 10 דקות יותר אנחנו נרדמנו בצד הדרך. והר ציון מתעורר, אומר, מה? 10 דקות? לרוץ. עכשיו צריך לרוץ, לא ללכת. כי הם הפסידו 10 דקות בלהגיע לגבעה שהם צריכים לטפס אליה. תבינו. מפקד קפדן הוא בלתי מתפשר בכל הקשור לביצוע המשימה וגם בשגרת המחנה. צהל של 55 הולך עם עניבות. קרקוס כזה לא ראיתם. ואני אומר לו, מאיר, נו באמת. הוא אומר לי, הולכים עם עניבות. לפני איזה מסע בלילה, אני הקפדן מאוד, החיילים עומדים עם גרביים. הוא אומר לי, מה זה? אז אמרתי לו, עוד מעט הולכים 30 קילומטר ממילא. מה זה חשוב? אני בודק את הנשק. אז יעמדו בלי הנעליים. לא, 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 לא. וזה מאיר. מתאים לי. שמאיר ידרוש את זה. הקרין סמכות פיקודית וסמכות מבצעית
בדוגמה האישית שבה שבע את לב פיקודיו, נסח בהם ביטחון ורכש את אמונם המוחלט. מאיר בלט בהעזה ובמקוריות. תמצאו לי כמה מפקדים שאת כל מה שאני קורא יש בהם. נווט בחסד עליון. יצאנו לתרגיל והיינו צריכים לצאת לכביש של ירושלים תל אביב שלפני לפני ששת הימים. והוא מגיע 20 מטר מהמכוניות, לא ראינו אותם. והממם לידי אומר, תראה את הממזר הזה. אני זוכר את המילים, תראה את הממזר הזה, 20 מטר מכלי הרכב. הוא הוביל אותנו. אצל מאיר, עיקרון הפשטות בעקרונות המלחמה היה עיקרון מאוד חשוב. למה לפרוץ גדר אם אפשר להיכנס דרך השאר? וזה הסיפור ברווה. שהגענו לשם והכל בלחץ של באמת, כמו שאתם יודעים. ומאיר אומר, רגע, אפשר לשים בונגלו ולפוצץ ולבלבל את המוח. זה ניכנס דרך השאר. שקול וקר רוח בכל מצב שהתפתח. בפעולת הקונטילה הוא יושב לפני הכניסה ואריק שואל אותו, מאיר, מה אתה חושב שהחיילים שלך מצפים שתעשה? והוא אומר לו, הם מצפים שאני אקום ואני אסתער. אין לי אפשר. זה מה שהוא כותב בספר, זה הר ציון אחר שאני לא מכיר. אני אומר לכם, אני לא מכיר. זה מעולם לא בא לביטוי, זה עם הר ציון עם עצמו, אבל מעולם לא עם החיילים. לא שמענו דבר כזה. דבק בביצוע המשימה גם כאשר טווחי הביטחון מתקצרים. אני רומז לפעולת הזום. שג'יבלי נשאר, כי דודי אמר, אנחנו צריכים לחזור כי הקילומטראז' לתוך ירדן כבר ארוך מדי. לא, אנחנו צריכים לדעת, הביצוע המשימה הזה, זה היה אצלו ואז לכן קרה מה שקרה וג'יבלי הושאר. היושרה שלו, האדם השלישי, שאני רוצה להזכיר אותו וחשוב להזכיר אותו, כשלושת האנשים שאני מזכיר, אריק הר ציון ואהרון דודי. שלושת האנשים האלה, אני קובע וקאצ'ה הסכים איתי, הם נתנו לצהל את הכיוון. אתה רזל, רק תשאיר זמן לסיפור הפעולה על ההר. כן, כן. כן, נורא, מאוד פשוט זה, לא מסובך לך. דמות סמכותית כאדם, כמפקד שאין עוררין על החלטותיו, התנהל בקור רוח בכל המצבים שנקלענו עליהם, דמות חינוכית בגישתו לאנשים ונערץ על פיקודיו, לוחם ואדם מהשורה הראשונה. לגבי פעולת רווה, תראו, היו ארבע פעולות. אנחנו תקפנו ארבע פעולות ירדניות, ארבע משטרות ירדניות. רווה הראשונה, ארנדל, חוסן וקלקיליה. שימו לב שיש רק שתי משטרות מוזכרות, שזה רווה וקלקיליה. רווה בגלל מאיר וקלקיליה בגלל החסימה וכל מה שהיה שם. ארנדל וחוסן הם איכשהו נעלמות. אני רוצה לומר משהו לפני כן, כי מה שקראתם בסיפור וגם בספר של הר ציון זה מה שהיה בעצם. הפריצה הזו, זה כבר היה בדנ"א של גדוד 890. אתה לא מסתער כי אומרים לך להסתער, אתה מסתער כיוון שהמצב דורש את זה. אתה לא צריך שמפקד יגיד לך את זה. אומרת, המפקדים האלה של גדוד 890 הביאו את החיילים, זה קפיץ דרוך. לא יוצאים הביתה, תראו, הרגו יהודי כל ערב שני. תהיה פעולה או לא תהיה פעולה. אנחנו לא יוצאים הביתה, אנחנו נשארים במחנה כי לא נפספס פעולה. אריק שרון יש לו בנק מטרות. מי שהולך למטה הכללי ומציע פעולה זה אריק. הוא לא יושב ומחכה שיקראו לו מאגם מבצעים, תקשיב, אנחנו חושבים דווקא. הוא מציע איזה ארבע או שש פעולות אפשריות, יאשרו, אוקיי, לא יאשרו. הוא ניסה. ואנחנו ממתינים. אתה רוצה על פעולת רווה
אין לי דברים מיוחדים לומר, כי... מה הזיכרון הכי חזק שלכם שם? אני לא יכול לומר, יש כאן דבר השם, יש כאן דבר שלא יודעים עליו. הרופא, דוקטור מוריס אנקלביץ' אגמון, שני רופאים היו אנשי חוץ לארץ, דוקטור שיבולת, לימים פרופסור שיבולת, מאינדונזיה. הרופא בתקופה הזו, הצוות הרפואי לא היה עם החיילים ממש, קרוב. לוקחים את הנפגעים אחורנית. ואמרו לרופא, אתה לא חייב לבוא. והוא אמר, לא, לא, אני אבוא איתכם. והוא לקח את הצינור הזה. חיל הרפואה לא קבע אז מה יהיה בתיק רופא. ודוקטור מוריס אגמון, הוא החליט שהוא לוקח את הציוד שהוא לוקח. והוא החליט שלא, אני בא איתכם, אני הולך צמוד איתכם. טוב, לא מגרשים את הרופא, אבל זה לא היה עד אז. ואומרת, כשמדברים על הניתוח, אז את הדבר הזה לא יודעים, שפשוט, זה, אני אגיד את זה פה, כמו שאתה תבין את זה. יש אלוהים, נו. הנה, הבנת. כי אם הרופא ביוזמתו לוקח ציוד כזה, איך אתה מסביר את זה? איך אתה מסביר את זה? דוקטור שיבולת, בפעולת הסבכה, קאצ'ה נפצע קשה. הרופא שהיה שם כבר שם את הסדין על הפנים של קאצ'ה. ודוקטור שיבולת הסיר את הרופא, אמר לה, הרופא ששם את הסדין על הפנים של קאצ'ה, אמר לדוקטור שיבולת, אין סיכום. הוא הסיר את הסדין, ראה שזה קאצ'ה. ואז אמר לאריק, קאצ'ה פצוע. ואריק אמר, בכל דרך, בכל מחיר, לחלץ אותו. סיפרו לי סיפור שלא יודע אם הוא נכון, שלקחו את השבויים המצרים ורמזו להם, תראו איפה פה המעבר בין שדות המוקשים, כדי שאפשר יהיה לקחת אותו, לחצות, והעבירו אותו לבאר שבע וחייו ניצלו. שני רופאים מחול, והנה לכם יוזמות שלא הן מקובלות. סיפור אחד נוסף שלא קשור לפעולת רווה, לפעולת הקונטילה. הפקודה הייתה לקחת שבועים. בנק שבועים, אצל אריק היה מושג בנק שבועים, יש בנק מטרות, יש בנק שבועים. נחליף עם האנשים שלנו. סגן מצרי חטף כדור ברגל, ברגע שהוא דרך עם הרגל, היה זרזיף של דם. ברגע שהרגל הורמה, והוא לא דרך עליה, דם לא זרם. מוישה וחצי, הרמטכ"ל לימים, ואנוכי, שנינו בדרגות סגן, לוקחים את הפצוע הזה 15 קילומטרים, הוא נשען על הכתפיים שלנו, ואנחנו לוקחים אותו לנקודת הרפואה. אבל לפני כן אני רואה פצוע מצרי שוכב על אלונקה, ועומד סמל מצרי, אבא, ואומרים לו, תרים את האלונקה. יש צנחן מלפנים, ואתה תרים מאחור. אני עמדתי שם, והוא אומר, אנא שוויש. אני סמל, סמל מצרי לא סוחב פצוע מצרי. חייל. חייל מצרי, פצוע. ואחד הצנחנים עם קצר רוח, הייתי אומר, תקע לו אגרוף כזה. שהוא הרים אותו באוויר, והוא לא דיבר יותר, לא בערבית ולא בעברית, הוא עשה לו רק ככה, והוא הרים את האלונקה, יש צריך דעת להסביר. עובדה, הוא לא אמר יותר כלום, והוא הרים את האלונקה, וככה היא נגררה 15 קילומטרים. טוב, תראו, אני מנסה פה לראות, כן, אני רוצה כאן ברשותכם, כיוון שיש כאן חיילים מ-890, אני רוצה לקרוא לכם מה משה דיין אומר על גדוד 890. מה? פחות. במידה שפרט אחד הצליח לקדם את הצבא בשטח זה, הרי מפקד גדוד 890 קבע עם הגדוד כולו עבור הצבא כולו
בשנה זו, מבחינת הנהגת הסטנדרט, איך אפשר להילחם? כנס סגל הפיקוד הגבוה, 8 לפברואר 56. אין ספק שאריק הוא מפקד בחסד, אבל בדברים האלה הוא אינו יודע גבול ופרופורציה. יש לו סוסים אבירים, הוא אומר להם לרוץ והם רצים. מבחינה זו הוא שיקור, וזאת משום שהוא יודע שכל מה שיאמר ליחידות שלו יבוצע במלואו. זה משפט חשוב. דיין, ישיבת מטכ"ל, 14 לאוקטובר 56. הצנחנים היו חוד החנית ובעקבותיהם באו יחידות אחרות. גדוד טוב מאוד, בלתי רגיל ולעיתים יותר מדי טוב. הלוואי שאומרים עליי כמגד 890, מגד הדבר הזה. תודה רבה. רגע. חבר'ה, אתה תבוא לציטוט? 5 דקות, מילים של 890. חבר'ה, כאן, כל מילה כאן שקולה, תרשה לי, זה... מלחמת העולם לא מתחילה, עוד רגע. יכולת הלחימה ומורל הלוחמים נבנו על ידי מפקדים שמחקו מהשפה העברית את המילים אי אפשר, אינני יכול. מרגע שהתנדבת לצנחנים, עמדה בפניך רק אפשרות אחת, לעמוד בסטנדרטים שהציבו בפניך. אם אינך נחוש מספיק, לך לחפש יחידה אחרת פחות תובענית. ציפו ממך שתגלה אומץ לב, שתוכיח לחבריך ליחידה שאפשר לסמוך עליך במצבי לחץ. איש לא עסק אז בהבנת תחושת הפחד. פחד מהבלתי ידוע, פחד מהחשש להיפגע. נדרשת להפגין שליטה עצמית בתנאי אי ודאות ותחת אש. אריק שרון הנחה ופקד אלינו את ההסתערות מול אש. לא עוצרים, מסתערים. בנושא זה יש שתי סקלות מתחרות. הראשונה, פוקדת עליך לקום לרוץ מול האש בכדי להמשיך למטרה, גם אם מתגלים קשיים. האנשים סביבך מצפים שתעשה זאת. החברה כופה עליך סטנדרטים של זקיפות קומה. השנייה היא סך כל הפחדים והקשיים. מי שנותן לסקאלה השנייה להשתלט עליו הוא פחדן בעיני חבריו. ולחיילים אני רוצה לומר כאן עוד דבר. הסתערות מול אש מביאה לביטוי עליון את רמת ההכשרה, המשמעת, תחושת החוסן הנפשי, הלכידות של המחלקה והאמון שיש לחיילים כלפי המפקד הפוקד עליהם להסתער מול אש. כל מילה ישבתי עליה הרבה זמן. תודה רבה.